אז ערב טוב, צהריים טובים לכולם חברים, פגישה מספר 7. יש לנו נושא משבוע שעבר, קצת על מכרזות, מכרזות המשך. זה חלק ממש קטן. אני רוצה לדבר איתכם על מכרזות, על אינדקס שלילי, ועל זה שהמכרזות לא ניתנות לשינוי, על זה דיברנו, אני רוצה רק להזכיר לכם את זה שוב. אז חברים, אפשר להשתמש במכרזות באינדקס חיובי, כמו שראינו, אינדקס 0, אינדקס 1, אינדקס 2, עד אינדקס 5. בנוסף, אפשר גם להשתמש באינדקסים שליליים. זה עובד ככה מכיוון הפוך. עוד אחרונה במכרוזת מקבלת אינדקס מינוס 1, עוד לפני אחרונה במכרוזת מקבלת אינדקס מינוס 2, וככה זה הולך. אז אתם יכולים להשתמש גם באינדקסים חיוביים, וגם באינדקסים שליליים. מתי אינדקס שלילי שימושי? הוא שימושי אם למשל אתם רוצים לדעת מה האות האחרונה במחרוזת. חברים, איך אפשר לגשת לאות האחרונה במחרוזת? בור מהסוף. נכון, אבל תסתכלו. כתב במקום של הלן. יפה, אז לגשת לאות האחרונה במחרוזת זה אפשר לעשות משהו כזה. רק שנייה, אני אמצא את שלי. אתם יכולים לעשות משהו כזה, רק שנייה. אתם יכולים לשאול. ST, לקחת LAN של ST, ולעשות איזה מינוס אחת. ככה מקבלים עוד אחרונה במחרוזת. ארוך, נכון? תסתכלו. אתם אומרים ממחרוזת S, כך עוד באינדקס אורך של מחרוזת מינוס אחת. למה מינוס אחת? כי אינדקסים מתחילים מ-0. יש דרך הרבה יותר פשוטה. אם אתם רוצים לקחת עוד אחרונה במחרוזת, פשוט תרשימו ST מינוס אחת. שני אלה עושים אותו דבר. אבל ברור שהגישה השנייה יותר פשוטה, נכון? אז אם אתם רוצים לדעת מהו איבר האחרון, אינדקס שלילי מאוד עוזר. ST מינוס אחת. אוקיי, אז אפשר להשתמש גם באינדקסים חיוביים, גם באינדקסים שליליים. הרבה פעמים יותר נוח להשתמש באינדקס חיובי, לפעמים גם נוח להשתמש באינדקס שלילי. עכשיו בבקשה תסתכלו בדוגמה האחרונה. רגע, אבל האינדקס ההתחלתי הוא כאילו תמיד יהיה מינוס הגודל האמיתי? לא, מינוס אחת. זה מינוס גודל אמיתי, כן. אבל עדיף כאן אפס. עוד פעם, אם את רוצה משהו מהתחלה, עדיף אינדקסים חיוביים, ואם את רוצה משהו מסוף, עדיף שלילי. אם את רוצה איבר שני מהסוף, זה תמיד מינוס שתיים. נכון, איבר שני מהסוף, אז זה כן. עכשיו תסתכלו בבקשה בדוגמה האחרונה כאן. כאן יש לנו חלק מהמחרוזת. אני מזכיר לכם, זה מתחיל מאינדקס 2, מסתיים באינדקס מינוס 4, לא כולל אותו, וגודל הצד הוא מינוס 1. כלומר, אנחנו הולכים בכיוון הפוך. זה קצת מוזר, אבל זה בסדר. אז אנחנו מתחילים מאינדקס מינוס 2, מ-n, כולל אותו. הולכים עד לאינדקס מינוס 4, עד n הזה, אבל לא כולל את האינדקס האחרון, וגודל קפיצה הוא מינוס 1, אנחנו הולכים צד אחד שמאלה. אז בעצם זה ידפיס לנו NA. יגאו, מה זה הקו הזה הגדול? לא, קו זה קו, זה פשוט קו של מחשב שלי, זה קו. איפה ש... זה סתם. זה סתם, כן. איפה שאתה רושם, יש כזה סימן. כן. יגאו, אתה יכול להסביר את זה שוב? כן. בוא נעשה את זה. כן, בקו. אינדקסים שלי עובדים באופן הבא. יש לכם איזושהי מילה, טייבל. אתם רואים, נכון? רואים מה שאני כותב? כן. אוקיי, רואים. אז זה מינוס 1, מינוס 2, מינוס 3, מינוס 4, מינוס 5. נגיד, את רוצה להדפיס מילה בסדר הפוך. נגיד, את רוצה להדפיס ככה, ELB. ELB. אוקיי, אז זה ST. אז זה עושים, למשל, אפשר לעשות באופן הבא. נעשה קודם פרינט.
ST. עכשיו את אומרת מאיפה להתחיל, מאיפה לסיים. להתחיל מאינדקס מינוס אחת. נכון? כי את רוצה ELB, בואו נעשה את זה בצבע. את רוצה להדפיס את זה, אבל בסדר הפוך. את רוצה להדפיס ככה, ELB. אז צריך להתחיל מהאינדקס מינוס אחת. עד איזה אינדקס צריך להדפיס? עד מינוס שלוש. אבל אם נתן לי פייטון מינוס שלוש, הוא לא לוקח עוד אחרונה. צריך לתת לו מינוס ארבע. אז מינוס אחת עד מינוס ארבע. ועכשיו צריך, אפשר, זהו, קודם כל זה יעבוד. אם את עושה ככה, את תראי במסך ELB. מאינדקס מינוס אחת כולל, עד אינדקס מינוס ארבע לא כולל, וזה כיוון הפוך, אז הוא הדפיס לנו BLE, לא, זה לא הדפיס, צריך להגיד לו מה גודל הצעד, אופס, וגודל הצעד הוא מינוס אחת, אנחנו הולכים בכיוון הפוך, נכון? מינוס אחת זה כיוון הפוך, זהו, אז זה הדפיס לנו ELB. תגידו כולם ותחשבו מה אנחנו נקבל במסך אם נעשה הדפסה כזו. מינוס אחת עד מינוס חמש וגודל צעד הוא מינוס שתיים. מה כאן אנחנו נראים? EB. נכון, נכון. חברים, תסתכלו, אנחנו מתחילים ממינוס אחת, מ-E, מדפיסים עד אינדקס מינוס חמש לא כולל, וגודל הצעד הוא מינוס אחת, אז אנחנו נדפיס E, וצעד אחד B, ו-T כבר לא נדפיס כי לא כולל אותו, אז זה מדפיס לנו EB. עוד פעם, לא נשתמש בזה הרבה, אבל זה אפשרי. בסדר? אפשר עוד פעם? כן, תסתכלי, זה עוד התחלה. את מתחילה ממינוס אחת, זה E, נכון? כן. זה סוף לא כולל סוף, אז את הולכת עד מינוס חמש, לא כולל מינוס חמש. ומינוס שתיים זה גודל קפיצה. אז אם את מתחילה מ-E, וקפיצה היא בגודל שתיים, אז עכשיו את מדפיסה B. אז מינוס שתיים זה לא כולל מינוס שתיים, אז נכון? את מתחילה כאן. כן, אבל קופצים כאילו קפיצה עשינו ממינוס אחד עד מינוס שלוש. נכון, גודל קפיצה היא שתיים, את קופצת שתי משבצות, כן. תודה. ואז אני רוצה שאתם תגידו לי מה אני אקבל כאן. print st מינוס אחת מינוס אחת. כל המחרוזת אולי? הפוך פשוט? יפה. כן, שאין שכולם הסתכלו, אבל כן. איך זה נראה במציאות, כאילו, על הקוד, אתה עושה נקודותיים, נקודותיים פשוט? נכון, נכון, נכון. רווח, כלום? נכון, אפשר רווח, אבל לא משנה, אפשר בלי רווח, כן. המשתנה מהסוג שאתה מקבל, זה תווים או מחרוזת? מחרוזת, מחרוזת. אין לנו משתנה מסוג כך. אני ניסיתי להפעיל את הפונקציות, אני ניסיתי להפעיל את הלא פונקציות, את המתודות של סטריפ ושל וכולי, על, על, על דבר כזה שעשיתי לפונקציה, שלקחתי ממנה כמה תווים, ועשה לי ארור, כי אני לא יכול להשתמש בזה, כי זה משתנה מסוג צ'אר, ואני צריך להשתמש במתודות האלה רק על משתנה מסוג סטרינג. אז בסוף פיצלתי את הפונקציה, כן, מצאתי דרך להסתדר עם זה, אבל... אני לא למדנו משנה מסוג צ'אר, אנחנו רק למדנו מסוג סטרינג. אז לכן אני אומר, המתודות, אני לא יכול להשתמש בהן על פלט של דבר כזה, נכון? מה, על ST אתה יכול להשתמש, למה? לא על ST, על ST עם סוגריים מרובעים שבתוכו יש מינוס אחד עד מינוס ארבע וכו'. על הדבר הזה אני לא יכול להשתמש. אם אתה עושה את זה נכון, אתה יכול, למה לא? זה מחזיר לך מחרוזת. שנייה, בוא ניקח... המשתנה שקיבלתי, כאילו, בזה הוא משתנה מסוג צ'אר. זה נתן לי ארוג שניסית להפעיל עליו מתודות. בסדר, בוא נראה, אבל קודם כל בוא נסתיים את זה. חברים, תסתכלו, מה יוצא כאן? אנחנו מדפיסים מחרוזת מסימן, ממקום מינוס אחת. לא כתוב כאן שום דבר, זאת אומרת עד הסוף. וצד הוא מינוס אחת. אז זה אומר שאנחנו מדפיסים את המילה בסדר הפוך. אז כאן תקבלו E, L, B,
A-T. טייבל הפוך. בסדר, אז זאת דרך, למשל, אם אתם רוצים לבדוק האם מחרוזת היא פלינדרום, האם קוראים אותה משתי כיוונים אותו דבר, זאת דרך להפוך את המחרוזת. בסדר, חברים, אז זה נותן לנו פלינדרום, ואם מישהו שאל את השאלה, אז הכל עובד בלי שום בעיות. לוקחים חלק מהמחרוזת, עושים לה אפר, וזה עובד. אז לא הבנתי שאלה שלך, יגאל. של מי? שאני עשיתי את זה אצלי בבית, זה לא עובד. בסדר, אתה רואה, זה עובד. כנראה יש טעות במשהו אחר. צריך להסתכל במה יש טעות, אבל זה עובד. לא, ההסבר שקיבלתי באינטרנט זה שזה פשוט שונה ממערך, ולכן אי אפשר לגשת באותו אופן לכל תא בזיכרון, ולכן... זה ההסבר שקיבלתי באינטרנט, אבל... בסדר. לא משנה, בכל מקרה הסתדרתי שם. בסדר, אוקיי. בסדר, אז זה לגבי אינדקסים שליליים. לפעמים הם עוזרים, לפעמים הם לא עוזרים, הם מספקים, אבל לפעמים הם עוזרים. אחת השימושים באינדקס שלילי זה לדעת מה האיבר האחרון. זה מאוד פשוט, ST מינוס 1 זה איבר אחרון. במקום לשום ST ln ST מינוס 1. אז משתמשים. אוקיי. ודבר אחרון שאני הדגשתי לכם פעם קודמת ורוצה להדגיש שוב, חברים, אי אפשר לשנות את המחרוזת. אי אפשר למשל להגיד לפייתון, תיקח עוד 0 במחרוזת, ST באינדקס 0, ותחליף אותה ב-T. בסדר, אי אפשר. מחרוזות לא ניתנות לשינוי. אז אם אתם תנסו בפייתון לשנות תוכן של המחרוזת, תקבלו טעות. אי אפשר. על זה דיברנו בפעם קודמת. אי אפשר לשנות כאילו תו במחרוזת? בכלל, אי אפשר לשנות. כאשר היא בנויה, היא כמו שהיא ככה זה בזיכרון. נכון, לא תו, לא שתי תווים, לא שלושה תאים. במחרוזת הזאת אתה יכול רק להעתיק אותה. או להדפיס אותה, או לא יודע מה. אבל מה אתה לא יכול לשנות? אז זאת הייתה טעות אצלי, כי ניסיתי להפעיל את המתודה על תו יחיד, או על קבוצה של תווים. כן, גם תו יחיד זה מחרוזת. אוקיי. גם תו יחיד זה מחרוזת. אבל כנראה הייתה איפשהו טעות, כן, צריך לראות בדיוק. אוקיי? אז מחרוזות זה טיפוס שלא ניתן לשינוי, אינטג'ר זה טיפוס שלא ניתן לשינוי, והיום נלמד עוד כמה דקות טיפוס חדש, שאותו כן אפשר לשנות, רשימות. אבל עדיין לא למד. אוקיי. בסדר? יפה, חברים, זהו. אז סוף סוף הגענו לנושא חדש. זה סוג חדש של נתונים, סוג חשוב של נתונים, שקוראים לו רשימה. מישהו מכם למד שפות תכנות אחר, אם יש כאלו אנשים, זה דומה